מקרואים שהצביע, מהמקום של האחדות שאין שאלה. איפה זה? אוקיי. מהמקום של הנפרדות שאין תשובה. עוד פעם אתה? כן. אין תשובה מוחלטת. אתה חייב לזכור, זה הבדל גדול. אני בעלה משהו לקצר כל דבר כמה שיותר קצר. נניח. אני לוקח את זה, איך אני לוקח את זה? ליום יום. איך אמרתי לו נניח, מה אני מסביר לו את זה? איך אני מעמיק את זה ביום יום? איך אני כאילו מרחיב את זה ביום יום? עכשיו שימו לב. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, הבנתי שמבחינה מוחלטת אין שאלה. ושמבחינה יחסית, אין תשובה מוחלטת. אין שאלה מוחלטת ואין תשובה מוחלטת. אין שאלה מוחלטת כי זה לא באמת שאלה. ואין תשובה מוחלטת כי תמיד יש לך את ההיפוך. בסדר? כשאין שאלה איך אתה מצפה לתשובה מוחלטת, הרי אין שאלה בכלל. לא הבנתי, אז זה חובץ. אפילו חובץ. עכשיו, הנושא הוא, רוב האנשים נגיד הבינו את זה. עכשיו, שאלת השאלות היא, איך אתה חי את זה ביום יום? זאת השאלה, השאלה גם ברזולוציות של זה. מה זאת אומרת? יש לי דוגמה, בן אדם אומר, הבנתי שבאופן כללי אין שאלה, ועכשיו מטריד אותי איזה משהו, אוקיי? אני רוצה לתת לכם דוגמה. בוא נגיד, הבנתי שאין שאלה, מביא אותי לחוויה של שתיקה. אוקיי? מה זה אומר לי שאם אין לי שאלה, אז אני שותק. עכשיו, אבל גם בשתיקה עצמה יש עוצמות, אבל אני מנסה להגיד את זה מכיוון אחר. אני מנסה להגיד שגם ביום, זה לא תמיד חייב להיות רק שתיקה מוחלטת. מה? תסתכלו, תתרכזו טוב טוב. בן אדם לדוגמה הבין שמבחינה מוחלטת אין שאלה. בסדר? עכשיו, מה זה הוביל אותו? לשתיקה. עכשיו, מצד אחד, ככל שהוא יבין את זה יותר טוב, כך הוא ישתוק יותר. זה הבנו. העניין הוא שהרעיון הזה הוא עצמו מלובש בהרבה לבושים. והשאלה היא שאם רוצים לשאול, כי זאת פה מצד הנפרדות, כי מצד אחד נותן שאלה, מצד הנפרדות השאלה היא עד כמה אתה מצליח לקחת את המבנה השכלי הזה וליישם אותו ולהלביש אותו בכל תהליך בעולם. מה זאת אומרת? מה הכוונה? הכוונה היא נגיד שמישהו אומר, כן, הבנתי שכל דבר יש לו את ההפך, וזה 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 וזה, הבנתי. אבל השאלה היא ביום יום, הפרקטיקה, עכשיו שאתה אומר למישהו, תקשיב, תביא לי משם את הספר, כשאתה אומר לו את זה, תוך כדי שאתה אומר לו את זה, אתה מבין למה גם ההפך של זה נכון? זאת שאלת המפתח. נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אתן דוגמה. נגיד בן אדם יושב במזגן, במזגן הוא מרגיש שחם לו, ואז הוא הולך ולוחץ בשלט שיהיה קר. נגיד, האם תוך כדי שלחצת שיהיה קר, תוך כדי, זכרת שאולי יותר טוב שיהיה חם? זאת השאלה. אתה יכול להגיד, עכשיו, זאת השאלה מהצד של הנפרדות. מהצד של האחדות, מה זה משנה? זכרתי, לא זכרתי, כן, זכרתי, מה זה מעניין בכלל? לא, אני עושה את זה. כאילו, סתכלו, מהצד של המוחלטות, מה זה משנה אם זכרתי או לא זכרתי? גם זה לא שאלה. לפעמים אני זוכר, לפעמים אני לא זוכר, לפעמים זה... אבל מהצד של הנפרדות, מהצד של נפרדות, כן, יש שאלה. האם תמיד זכרת? כמה זכרת? למה זכרת? באיזה עומק זכרת? כמה הבנת שזה אחד? ראית איפה זה אצלי. אצלי זה בדברים שיש לי בהם כביכול ספק. הרי מה, אני אלך לשיעור של אליעד? אולי כן. אולי לא. זה תמיד נכון. איך תדע? משש. נכון, אם מתחשק אין לך, אם לא מתחשק אין לך, נכון, ככה. אני הולך לעבודה, יש לפעמים שאני יודע, שאני מוכלח, כביכול, כאילו יש לי, התחייבתי, אז זה גם נכון, אני חושב, זה גם לא נכון, אז אני הולך, יש לפעמים שאני אומר, תענית, שאלה בבוקר. אני רוצה להסביר משהו, תקשיבו, אני רוצה להסביר, אני רוצה להסביר. כל שנייה, שנייה, שנייה. לא, הוא לא שאל שאלה, עכשיו הוא חדד זאת. שנייה, שנייה, שנייה. אני רוצה, אני רוצה להסביר את זה. עכשיו ששואלים אותי, אתה כן רוצה להתחתן? אתה כן רוצה להתחתן? אתה תציע, אם אני רוצה להתחתן, אני רוצה להתחתן. שאני אמצא מישהי. זה מה שאמרתי. אם אני אגיע מישהי, ואני אהיה בזוגיות. ואני אצא. ויצא מזה, וזה כאילו יקרה חתונה. יקרה חתונה, אני גם יהיה מדהים. אבל אני לא מתייסר עכשיו למעניין לי, זה אפילו לא מעניין אותי כמעט. אני רוצה להסביר משהו, עוד פעם, הבנו. אני רוצה להסביר עוד משהו. בסדר? עוד משהו.
עוד משהו מסמיר, תקשיב. אמא שלי סוברת אותו מניע, זה סתם שעה, בדיוק. אני רוצה להסביר משהו, תקשיבו עוד פעם. אני רוצה להסביר, יש דבר שנקרא בכלליות ופרטיות. רבי נחמן לדוגמה אמר, כל בוקר שאתה מתעורר, אתה צריך לזכור את עולם הבא. הוא אומר, ואתה צריך לזכור את זה בכלליות ובפרטיות. זאת אומרת? בכלליות תזכור שיש עולם הכוונה, עולם הבא. בכלליות תזכור שזה אחד. אבל עכשיו השאלה היא, האם אתה גם זוכר את זה בפרטיות? מה זאת אומרת בפרטיות? לדוגמה, נגיד שאתה עכשיו נוסע בדרך, ופתאום בא לך מחשבה, אומר לך, למה לנסוע מפה? בוא נסע משם. עכשיו, יש, זכרתי באופן כללי שזה אחד, ויש, הבנתי שגם מצד הנפרדות יש את שני הצדדים. אני אחדד. בוא אתן לכם דוגמה יותר מוחשית. מתלבט אם לתת או לא, לא ניתן. חפש דוגמה אחרת. יש המון דוגמה. יש המון דוגמאות. בוא ניתן דוגמה. נגיד אם לאכול או לא לאכול. בוא נגיד שיש לך, בוא נגיד, ניקח דוגמה. נגיד שאתה רוצה לאכול אוכל מסוים, ואתה בדיאטה. אוקיי? עכשיו בא לך מחשבה שאומרת לך, אני אוכל את האוכל הזה או לא אוכל אותו, ואתה מתלבט, אני בדיאטה, בריא, לא בריא, כן בריא, מתלבט. עכשיו תסתכלו, עכשיו, יש, באופן כללי, אני יודע שבאופן מוחלט אין שאלה. אני שאלה, אני אוכל, אני לא אוכל, אני כן אוכל, זה. זאת אומרת, בעצם, יש לך כמו חומת מגן מעטפת, אבל שהיא מאוד כללית, שזה סבבה, כללי, תופס הכל, הבנתי שבאופן מוחלט אין שאלה, באופן זה הכל לא משנה, הכל אחד, זה תחיל בתוכו הכל. מה שאתה רוצה נכנס פנים, הכל נתפס בפנים. הלא משנה, זה לא, אני לא מסכים. הוא אפילו לא מסכים לזה. אבל זה לא משנה שהוא לא מסכים, נכון? גם זה נתפס פנימה. מה אני בא לומר? אני בא לומר, יש מקיף כללי, שהוא מקיף את הכל. הכל, מה שאתה רוצה. התלבטות הזאת, כאילו אתה מסתכל על כל האירועים בחיים שלך מאיזה פרספקטיבה אחת חיצונית לכל האירועים, כאילו שזה פרספקטיבה חיצונית לכל האירועים, ודרכה אתה מסתכל על הכל. זה נקרא לזכור את האחדות בכלליות. באופן כללי אני זוכר, תקשיב, זה אחד, השכל שלי אולי טועה, אני לא בטוח בשום דבר, וזה מתוך זה נחד כל הזמן. זה פשוט חידוף. כן, תגיד. זה כמו שיגעתי אותך, אני חושב שעשיתי אינביטציה כל הדברים האלה. בגלל החווה שקיבלתי, מה נקרון, ושחזרתי, אז תמיד הסתכלתי עליו, כאילו... ידעתי שאתה תלך למתבונן הזה. כאילו שאני בסרט. בסדר, בסדר. הוא אומר כזה דבר. אנחנו אמרנו שיש חוויה שמקיפה את הכל. אחת, שמקיף את הכל. הוא הביא צמצום, הוא אומר שיש כאלה שהוא אומר, אני מתבונן בהכל. זה גם סוג של מקיף. במה אתה לא מתבונן? בעצמך שמתבונן. אני אתן לכם משהו. יכול להתאמץ לעשות את המקסים. טוב, אני... לא, לא, אני לא אחר כך... לא, השאלה אם זה זה. תקשיב, לא, זה לא זה, זה לא זה. זה לא זה, זה לא זה. אחר כך אתה תזכיר לי, אחר כך אתה תזכיר לי לדבר על ההוא שאמר I am dead. ראשון שאתה חושב שם עמודים, I am dead. טוב, נדבר על זה תכף. תזכיר. עכשיו, בוא נתקדם. זה עובד ככה. יש חוויה אחידה. אני בעצם עכשיו מחדד את מה שאנחנו כבר יודעים, כדי אחר כך לתת לכם את הקונטרסט למשהו חדש. עכשיו להסתכלו. יש הכל אחד, הכל שווה וכו' וכו'. עכשיו החוויה הזאת היא שווה תמיד. זאת אומרת, את אותו מחשבה, אני חושב על כל הדברים בחיים, לא משנה מה קורה, אני חושב על אותו מחשבה. וזה תופס הכל, וזה לא משתנה, זו אותה מחשבה, הצורה של המחשבה לא משתנה. אני חושב שזה שווה ושזה שווה ושזה אחד ושזה אחד ושזה אחד, הכל תמיד אחד. זאת מחשבה, זה נקרא לזכור את האחדות בכלליות, שבאופן כללי, תמתין. אה, פתחת את המזכור. לא, זה גם בדיוק בזה, שאתה אמרת... בוא תעשה, רגע, בוא תעשה טסט, אתה יודע, פעם בזה, פעם בו, בוא תעשה. עכשיו, באופן כללי, אני זוכר שזה אחד, וזהו, על הכל תופס. אבל עכשיו ההרחבה של זה היא בפרטיות. מה זאת אומרת בפרטיות? נגיד שיש לך, נגיד, אמרנו, נגיד לגבי האוכל, לאכול או לא לאכול. עכשיו, אז באופן כללי, כן, זה אחד. פיתרו אותי מהעבודה. לאכול, טוב או לא טוב, אחד. אני עומד למות. טוב או לא טוב, אחד. רוצה לקחת תרופה, אחד. לא רוצה לקחת תרופה, אחד. מה שבא, אחד. זה כאילו מקיף שמקיף את הכל.
אבל יש לנו את האחדות בלבושים בצמצומים, שזה הופך להיות, מצד אחד זה צמצום, זה פחות אחדות, מצד שני זה יותר אחדות, כי זה יותר לבושים של האחדות. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד ברוך, אתה רוצה לאכול? עכשיו, אתה מבין בראש שלך למה זה טוב אם אני אוכל, ולמה זה טוב אם אני לא אוכל, עד כדי כך שאתה מבין שזה שווה. זאת אומרת, זה לא שאתה באופן כללי אומר, תקשיב, הבנתי שבסוף, יש, הבנתי שבסוף זה לא משנה, ולכן לא משנה לי פה, ויש, אני מבין שזה עצמו לא משנה. לא בגלל שבסוף זה לא משנה. אני אסביר לך. בסוף הבנתי. אני אסביר לך, תקלטו. עוד פעם. יש, קורית לך איזה בעיה, אתה הולך למקיף הכי חיצון. תקשיב, בסוף זה אחד, מה זה משנה? אחד, אין שינוי. לא משנה, אחד. אחד, אבל זה בסוף. בסוף זה לא משנה. ויש, אתה אומר, תקשיב, אני עכשיו מבין שזה לא... גם אם בסוף זה משנה, לא יודע מה בסוף. עכשיו, פה זה לא משנה. פה זה שווה. זאת אומרת שאתה מצליח לחוות את האחדות, לא מתוך איזה משהו כללי. אם כן, אתה יודע, כבר ישבתי בשיעור, הבנתי שזה אחד בסוף. לא, לא, אני מבין שפה, פה, הנה פה. פה אני יכול לראות לך שיש צד לפה, ויש צד לפה. יש, כן. בסדר, בסדר, אני אומר, רגע, רגע, זה נקרא לחוות את האחדות בפרטיות. מה זאת הפרטיות? שבדבר הספציפי עצמו אני מבין למה גם ככה נכון וגם ככה נכון. כן, אני הרוב אני פועל ככה. רגע, חכה. אוקיי, לפני הדוגמה. קודם כל, הבנתם את העניין? מה אני אעביר? מה הבנת? לפני הדוגמה, מה הבנת? שיש כאילו בגדול יותר. יש שתי חוויות אחדות. האחדות בגדול, שהכל בסדר, אותו דבר, היא כאילו נעלם שם. לא יודע כלום, לא זוכר, לא יודע, לא מרגיש לזה. ויש ממש נגר. רגע, שהוא הכי עוצמתי, הכי חזק, תופס את הכל, ללא מאמץ. אתה לא צריך לעשות לו התאמה. כן, הוא כללי. שנייה, אתה גם לא צריך לעשות לו התאמה לכל אירוע. לא משנה מה קורה, אחד, לא יודע. אחד ישר בקצה, לא יודע שום, מה אתה יודע? לא יודע שום דבר, אתה ישר בקצה האחרון, ישר אתה בסוף. זה חידוד, אצלי זה לא משווה, אצלי זה חוויה, חוויה מסוימת. בסדר, לא משווה, אותו דבר, תקרא איך שתרצה. עכשיו, כשאני יורד לפרטיות, זאת אומרת... שמה היתרון של האחדות הזאת? שזה מקיף את הכל, איך לך... קונטרול, איי, נכנס, לא צריך להתאמץ, זאת... מחנה הכי נמוך לא קופץ למעלה. נכון. ובפרטיות, דוגמה, עכשיו, אם דוגמה עכשיו אני רוצה לעשות דיאטה. עכשיו, הנה, כאילו, הוא גר הביתה. אז אני צריך, כאילו, אני צריך להבין שבעוגה... זאת אומרת, אני צריך עוד פעם, זה מצב נפרדות. לא, כן, כן, נפרדות. שלאכול בעוגה, זה אחדות. יש בזה כאילו, זה אותו דבר. לאכול בעוגה או לא לאכול בעוגה. לא, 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 את זה אתה עושה בכל מקרה. אני רוצה להסביר שמצד המערכת שיקולים של השכל, בשכל עצמו אתה מצליח למצוא למה זה שווה. לא שבאופן כללי זה שווה.